וואו, איזה חידושים והכל בו. נייר טואלט במקום סוכר, סטנד לקים, ממש סופרמרקט. כל כך הרבה? וואו. מה התופעה? משהו. אוי, וכל הכירו איזה כל הגדול. יש מסיבה? הנכדים באים. נו, הנכדים באים. אך, אין כמו לקנות בבית. אני זוכר את הפעם הראשונה שקופאית העירה לי. כאילו זה היה אתמול, כאילו זה היה אתמול, כאילו זה היה אתמול. איזה חידושים בהספקה, 2 סוגי מסטיק, מיץ זיפ, ממש קולבו. שלום. שלום. הקפה זה לענף? למה את הקפה הטוב? כמה אתם שותים? אין כמו לקנות בבית. אני זוכר את הפעם הראשונה שקופאית העירה לי, כאילו זה היה אתמול, כאילו זה היה אתמול, כאילו זה היה אתמול. וואו, איזה חידושים מהספקה קטנה, ממש כמו הפיצוצייה בבית שאן. 2 סוגי שרוכים, משחת נעליים, טירוף. בחור צעיר, תמתין עד שאני אמצא את השם שלך. מה השם שלך? מה המספר שלך? רגע. כן, למי אתה שייך? לאולפן? כבר נקראו השרוכים? רק לפני שבועיים קנית חדשים. כל כך הרבה גזוז. יש משימה אצל החברה, אין כמו לקנות בבית. אני זוכר את הפעם הראשונה שקופאית רשמה לי, כאילו זה היה אתמול, כאילו זה היה אתמול, כאילו זה היה אתמול. וואו, אילו חידושים בקבוצת אריה, ממש מרנין. כן, שלום, הגעתי היום. מה? כבר נקראו לך המכנסיים? כבר קיבלתם מסרק בשבוע שעבר? זהו חוסר אחריות והדבר יעבור לוועדה. אדמות הרידה לא יסבלו דבר עד שכזאת. אין כבר לקנות בבית. אני זוכר את הפעם הראשונה שקופאית העירה לי, כאילו זה היה אתמול, כאילו זה היה אתמול, כאילו זה היה אתמול. Wo ist der schöne Supermarkt? So viel mehr Sachen. מה sagst du? So viel mehr Sachen. ist das Schneekes? Was sagst du? Wie viel's?
Wo weg sich schon zerrissen in deiner Häusen, so Betterfest näher Schleikes. Das ist jetzt auch ach, es ist nicht du Besseres, wie zu kaufen in der Heim. Ich gedenk das erste Mal, wenn eine Verkäuferin hat mir etwas gesungen. Wie man uns gehört geben erhofft. Wie man uns geben erhofft. Wie man uns geben erhofft. Booga, booga, booga! Booga, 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 booga!